שלום. פרשת בחוקותיי היא פרשה לא קלה. יש פה גם תיאור של הגאולה, מדהים. והתהלכתי בתוככם, והייתי לכם לאלוקים, ואתם תהיו לי לעם. ממש תיאורים מדהימים שאנחנו מתקרבים אליהם. ויש גם תיאור של הגלות, לא פשוט, ממש לא פשוט. בכאב גדול צריך לומר תיאור מדויק. אנחנו אחרי גלות של 2000 שנה יכולים לומר כל מילה פה נכונה. אבל אני רוצה להדגיש איזו נקודה אחת שהיא ממש בעיניי מופלאה, מדהימה. כאן בפרשה כתוב שכשעם ישראל יהיה בגלות 2000 שנה, הוא לא יגיב כמו שאנחנו מגיבים היום. היום ישראל נחשבת מעצמה. כל העמים מסביב מפחדים ממנה. כבר 75 שנה, כל מלחמה נגמרת בניצחון שלנו, לפעמים בניצחונות בזק. אין ספק שישראל יכולה למחוץ את עזה בכמה שעות, למחוץ את איראן גם היא יכולה. היא לא עושה כי היא לא רוצה, לא בגלל שהיא לא יכולה. לעומת הערבים, לא יכולים פשוט. זו עוצמה שאנחנו התרגלנו אליה. אבל צריך לזכור ש-1900 שנה של גלות, אף פעם לא הגבנו. בפרעות תח ותת לא עשינו כלום, בפרעות של פטלו יורה לא עשינו כלום, בפרעות אפ של גרמניה לא עשינו כלום, בסופות בנגב לא עשינו כלום, בפרעות שהיו בגירוש ספרד כלום, בגירוש פורטוגל כלום, בגירוש אנגליה, בגירוש צרפת, היו אלפי גירושים, שמדות, פרעות, רציחות. 1900 שנה לא הרמנו אבן, לא הרמנו סכין, כלום. רק התכווצנו. ואתה מתפלא. איך יכול להיות עם שהיה כל כך גיבור בתקופת משה, יהושע, דוד? ארדוף אויביי ואשיגם ולא אשיב את כלותם. 1900 שנה, הכל כבוי. לגמרי, לא חצי כוח. כבוי לגמרי. ופתאום חוזרים לארץ, בבת אחת חוזרים לא לגבורה רגילה, לגבורה עילאית, ששת הימים. עמדנו מדינה אחת מול 10 מדינות, תוך 6 ימים. לא נשאר מהם שריד או פליט. הכל כתוב בפרשה. אומרת התורה, ונשארים בכם והבאתי מורך בלבבם, בארצות אויביהם, פחד בלב, ורדף אותם כל עלי נידף. כלום. ונסו מנוסת חרב ונפלו ואין רודף. וכשלו איש באחיו כמפני חרב ורודף עין. ולא תהיה לכם תקומה לפני אויביכם. בכאב גדול, צריכים לומר, זה היה. זה פלא, איך זה נעלם, איך הגבורה נעלמה, איך היא חזרה. אבל זה בדיוק מה שקרה. מה שהתורה אומרת. אנחנו היום יכולים לומר, מתקיים בנו. ורדפתם את אויביכם, נפלו לפניכם לחרב, ורדפו מכם 500, 100 מכם ולא ירדפו. כמה שזה פלא, זה קורה. זה קורה פעם אחר פעם. אבל זה קורה. הפרשה הזאת היא סיפור אמונה מדהים. מי שקורא את הפרשה הזאת ומסתכל על המציאות, אומר, השם אמת ותורתו אמת. יהיה רצון שנאמר את זה מדברים שמחים, אבל גם מדברים עצובים אפשר לראות כמה דבר חמלכנו אמת וקיים לעד. שתהיה לנו גאולה שלמה. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.